היי, אני ממש מתרגשת להזמין אתכם להרצאה חד פעמית שלי, וכשאני אומרת חד פעמית אני באמת מתכוונת לכך, כי אני בשנתיים האחרונות לא עושה הרצאות, לא עשיתי הרצאות, וכל פעם שואלים אותי, נו מזל, מתי אפשר לפגוש אותך? אז קיבלתם הזדמנות בזכות התלמידות שלי, היה לנו אירוע לפני בערך שבועיים, וזה יצא על הטילים, וכל בנות הדרום רובן לא יכלו להגיע, והחלטתי שאני מפצה אותן ועושה עוד אירוע, והפעם אני פותחת אותו לקהל הרחב. זה אומר שההרצאה הזו הולכת להיות עם תוכן מתקדם, הרצאה שתלמד אתכן איך להפסיק עם הדיאטות אחת ולתמיד, וכן לרדת במשקל. אנחנו ניגע גם בפן המנטלי, בפן הנפשי, אני מלמדת את תורת הרמב״ם, וגם בתכלס כל מיני צעדים שאפשר לעשות כדי להתחיל להשתחרר מעולם הדיאטות, וכן לראות תוצאות ולהיות בריאות יותר. אז אין לנו הרבה מקומות, יש רק 100 מקומות בעולם, תמהרו להירשם. ושוב אני אומרת, לא יהיה אירוע כזה בזמן הקרוב, בטח ובטח לא בשמונה חודשים הקרובים, בהבטחה. אז אל תפספסו את ההזדמנות הזו, הולך להיות אירוע מהמם. כל הפרטים נמצאים כאן איפשהו. ביי יוש!